הבעיה שלפנינו היא בעיה כפולה של משבר ביחסים בין החברה הערבית ליהודית הישראלית. כולנו ישראלים משתי דתות שונות, משני לאומים שונים. הבעיה השנייה היא משבר מנהיגות שהוא לא מיוחד לישראל, הוא נכון לארצות רבות בעולם, ארצות הברית שלפני ביידן, הונגריה, פולניה ואחרות, שנובע מהרשתות החברתיות שמכתיבות רדידות במסר ומספר גדול מאוד של כותבים שאין להם שום אחריות, הם אנונימיים לחלוטין, ולכן לקורא שמקבל את ידיעותיו מהרשת אין דרך להבדיל בין ידיעות אמיתיות לפייק ניוז, וכשיש אלפים שלהם, מה שאני קורא על פייק ניוז, זה מאפת את תפיסת העולם של הקוראים. המנהיגים הפוליטיים משתמשים במינון הזה שבין פייק ניוז לידיעות אמיתיות בדרך צינית פוליטית. הדבר הזה גרם לכך שלא האנשים הטובים ביותר הולכים לפוליטיקה היום. הטובים ביותר הולכים למדע, לטכנולוגיה ולכלכלה טכנולוגית. בנושא המשבר של השוויון בין החברה הערבית והיהודית בישראל, אני מאמין שהוא ייפטר רק אם נגיע לשוויון מלא, לא רק שוויון זכויות, אלא גם שוויון בהישגים ובחלקים מתוך העוגה שנוצרת בישראל היוצרת, וזה דבר שיכול להיפטר על ידי שיתוף מלא והעצת חלק של החברה הערבית במדע, בתעשייה הטכנולוגית, וההיכרות שלי עם מדעניות ומדענים ערבים רבים, הם בשום דרך שהיא לא נופלים מאלה היהודים, אלא שצריך להביא אותם, לתת להם את ההזדמנות ולתת להם את האפשרות להשתתף בניצול הכלכלי של הטכנולוגיה. אני מאמין שההובלה בעולם בכלל תהיה של מדענים וטכנולוגים ולא של פוליטיקאים, כי רדידותם הולכת וגדלה. אני מאמין ששיתוף ושוויון חברתי בין יהודים וערבים סביב מדע, טכנולוגיה וכלכלה מוריד את ההבדלים הלאומיים והדתיים לדרגה משנית, בניגוד לפוליטיקה שמעלה אותם ולפעמים מלהיבה אותם בשביל דווקא להדגיש את ההבדלים. על כן, אני חושב שהדרך קדימה היא תוך שילוב מלא, לא רק של זכויות, אלא גם של חלק בכלכלה, תוך ניצול הובלתה של ישראל בטכנולוגיה, במדע ובכלכלה הטכנולוגית.